היי ברי, זאת אמא, מה שלומך? רציתי להגיד לך שאני מאוד מאוד אוהבת אותך ומאוד מאוד מתגעגעת אליך, ואני מחכה לרגע שאני אחזור לארץ ואני אראה אותך. המון נשיקות יפה שלי. אני מקווה שעוברים עליך ימים נהדרים ושכיף לך. ואני רוצה להראות לך מתנה אחת שקניתי לך. תראה, אתה רואה? הייתי בחנות שמוכרת את כל המוצרים של ספידי, והיו שם חולצות וכובעים והמון המון דברים מעניינים, ובחרתי לך משחק מגניב כזה של, אתה רואה, זה ספידי, וזאת סלי, ויש פה רמזור עם ירוק, אדום וצהוב, ויש פה מפתחות עם סלי ועם ספידי, ולכל אחד מהם יש קופסה, ואתה מכניס את ספידי וסלי לתוך הקופסאות, ואתה מכניס לכל אחד מפתח להצניע את המכונית, ואתה מסובב את המפתח, וברגע שאתה מסובב את המפתח אז המכונית מתחילה לנסוע כמו במרוץ, והם עושים בעצם תחרות. סלי וספידי ביחד עושים תחרות לפי הרמזור, מתי שאדום הם צריכים לעצור ומתי שירוק הם נוסעים. משחק ממש ממש מגניב, ונשחק איתו, נשחק יחד שאני אחזור, ואני אקנה לך עוד המון המון משחקים וגם נעליים של דייגו, ואני מאוד מאוד אוהבת אותך ומאוד מתגעגעת אליך, ויפה שלי, נשיקה לך, ושאתה רואה את גל גם תיתן לו נשיקה גדולה גדולה בשמי, כי גם אותו אני מאוד מאוד אוהבת, ואני מקווה שכיף לך אצל אבא, בטוח שכיף לך אצל אבא, וביי ממי, דש לכולם, אני אראה אותך אחר כך ואני אדבר איתך בטלפון. love you יפה שלי, ביי ביי.